שלום רב לכם, היו ימים. היו ימים שהאורח שלנו היום היה במשך 28 שנים איש המוסד למודיעין ותפקידים מיוחדים, הוא תפקידים שונים בארץ ובחוץ לארץ. היו ימים שהוא למד באוניברסיטה לתואר ראשון במדעי המחשב, תואר שני במנהל עסקים וסיים בהצטיינות את החוג למוזיאולוגיה ועוצרות באוניברסיטת תל אביב. היו ימים שהוא הפיק ועצר תערוכות רבות, ובין היתר מבצע פינאלה ללכידתו של אדולף אייכמן, מבצע יונתן לשחרור חטופי אנטבה ומבצע משה להעלאת יהודי אתיופיה לישראל, והוא עדיין מפיק ועוצר תערוכות היסטוריות ותערוכות אמנות ייחודיות בישראל וברחבי העולם, והתערוכות כולן מבוססות על סיפורים בלעדיים, על חפצים מקוריים כמו ציוד ריגול, מפות, מכתבים, תמונות וכיוצא בזה. העורך שלנו הוא גם יועץ בהוליווד לסרטי ריגול. שלום, אבנר אברהם. שלום. אתה סיימת את עבודתך במוסד ב-2015, ובשנותיך האחרונות יזמת והקמת את מוזיאון המוסד לתפקידים מיוחדים. אולי אתה מוכן להסביר לי איך מגיע איש מוסד להקים מוזיאון? שהוא צריך לפנות את המקלט של המוסד מויטרינות של תערוכה ישנה, והוא מחליט לשים את זה פשוט בלובי, להניח את הויטרינות בלובי. בלובי של מטה המוסד. של מטה המוסד. אני מוצא ארגזים עם חפצים מקוריים ממבצע לכידתו של אייכמן. כן. הכנסת בדיוק מציינת 50 שנה למשפטו של אייכמן. אני מקים תערוכה קטנה, מגיע ראש הממשלה, מגיע ראובן פיסקי, ראש אגף המורשת. הם רואים את התערוכה ואומרים זה חייב לצאת לציבור. ותמיר פרדו, אז ראש המוסד, שאני חייב לו את כל הקריירה החדשה שלי, מאשר. אנחנו מעלימים משם דרכונים זרים ודברים מסוימים שלא יכולנו להציג. התערוכה נפתחת פה בכנסת בחשיפה גדולה מאוד. כן. תכף אני אדבר על התערוכה הזאת, אבל... ככה הגעת ל להיות איש מוסד שמקים מוזיאון, במקרה, כן? כן זה, כן, זה לקראת סוף שירותי. כן. עכשיו, תסביר לי איך אתה אוסף את הפריטים? אתה, פה אמרת, מצאת במרתף שם כל מיני דברים, אבל בדרך כלל, איך אתה, איך אתה אוסף את הפריטים לתערוכות האלה, או גם למוזיאון? מה, מה יש שם היום במוזיאון הזה? היום יש תערוכות שארוזות. ארוזות. ארוזות, כי הקונספט הוא שאנחנו לא לוקחים מבנה ומקדישים אותו לטובת מוזיאון, אלא אנחנו בעצם מציגים תערוכות מתחלפות. מחליפים מדי פעם. מחליפים מדי פעם. מבחינת... איך הכאוס זה ככה חומרים? כן, השיטה היא פשוטה, אני מתחיל בזה שאני פונה לק... פניתי אז לכל עובדי המוסד לבדוק מי מעורב. Mm -hmm. uh, לאט לאט אני מגיע לרפי איתם ולאברום שלום ומתחיל לראיין אותם. Mm -hmm. uh, אוסף חפצים. מראיין, מוסיף כיתר <כתח> וידאו. חופרים שנמצאים אצלם? גם אצלם. לפעמים אנשים מחזיקים בבית גם כמזכרת מפתחות ממבצע אביב נאורים. <אח> מפתחות לרכב, <אח> דברים כאלה. אתה אוסף, ובסופו של דבר אתה מקים גרעין מסוים של תערוכה. אבל הסוד הגדול הוא האורחים. מה? <אח> האורחים. המבקרים שבאים לתערוכה. אבל <אח> הם <אח> לא באים למטה המוסד. חלקם באים, אם זה בני משפחות. Okay. אם זה אנשים בכירים, זה יכול להיות נשיא אוגנדה, למשל, שבא וראה את ארוחת אנטבה. אבל לאט לאט אתה מפה לאוזן מתחיל לאסוף ולאסוף את הסיפורים והפרטים. בשלב מסוים זה מגיע לכך שאת ארוחה של לכידת אייכמן, שמוצגת כרגע בפלורידה, מדי שבוע אני מקבל אימיילים מאנשים שקשורים בדרך כזו או אחרת. אנשים מגיעים למוזיאון עם חליפת שוטר ואומרים, אבא שלי היה אחד השוטרים ששמר על אייכמן, קחו את החליפה. הבנתי. זאת אומרת, זאת בדיוק להיות השאלה הבאה שרציתי לשאול אותך, כי זה היה ב-2011 שהוצגה במטה המוסד, כמו שאמרת, גם בכנסת וגם בבית התפוצות אגב. אחרי שנה, כן. התערוכה הזאת של מבצע פינאלי, לכידתו של אדוף אייכמן. וכיום אתה הזכרת את הפלורידה, אבל היא נודדת ברחבי... תערוכה <תברית> <תברית> גדולה מאוד. וזוכה להערכה עצומה. <תברית> כן. מה אתה יכול לספר לנו על התערוכה הזאת? יש לנו פה למשל את התקליט שיצא כאן בארץ על משפט כן. אייכמן, תקליט הת... של כל ישראל. כן. ש... הטלוויזיה בישראל... שש, שישה, שישה מיליון קטגורים שערך חגי פינסקר, זכרו לברכה, ועשו את זה הטכנאים של כל ישראל בזמנו, אני עוד זוכר את זה, כן. אז באותה עת לא היו שידורי טלוויזיה בישראל, אנשים האזינו ברדיו. היה רק רדיו. היה רק רדיו, אז האזינו בלייב. אבל לאחר מכן, מי שרצה את ההקלטה, mm -hmm. הלך לחנות תקליטים, וליד הביטלס היה תקליט של... עכשיו, זו, זו דוגמה, למשל, נכנסתי לאתר, לדף של אספנים בפייסבוק, כתבתי שאני מומחה לנושא אייכמן, ואני אוסף כל דבר שקשור, וקיבלתי את התקליטים במתנה. Mm -hmm. אז תקליט אחד תרמתי למוזיאון השואה בארגנטינה, שכרגע אני יועץ לו להקים uh, תערוכת קבע. אבל זה, שוב, מפה לאוזן מגיעים אליי. אבל מה יש ל... שם בתערוכה הזאת? מה יש שם? קודם כל, חפצים מקוריים מהמבצע. כמו מהמצא. מה? חוץ ממדים ודר... של שוטר ששמר על דרכון אייכמן. דרכון ישראלי עם תמונתו של אייכמן, הדרכון שעימו הוא נכנס לארץ. זה, לוחיות... זה הדרכון שאיתו הוציאו כן. אותו מארגנטינה. בדיוק. והרדימו אותו נכון. בתור דייל, כן? נכון. לוחיות רכב מזויפות. המצלמה המקורית, מצלמת לייקה שעשו בה שימוש. פילים, תמונות מקוריות, מפות. של מה? מפות, תמונות שצילמו אותו שמה? כן, וגם המפה של השכונה, שכונת סן פרננדו, במקום שהוא גר. אני אגיד לך למה אני שואל את כל זה. יש עוד משהו על המבצע הזה של לחידת אייכמן שאנחנו עד היום לא יודעים? כן, אני אגיד לך למה. ישראל, שהיה ראש המוסד, כתב... הוא הרי כתב ספר, הבית ברחוב גריבלדי. אבל הספר יצא בשנות ה-70, הוא לא יכול היה לכתוב הרבה דברים שאפשר היום לדבר עליהם. כמו מה למשל? אה, מעורבות כזו או אחרת של הקהילה היהודית, אה, מעורבות של השגרירות. בבונוס איירס. כן, בצורה כזו או אחרת. אה, ולכן, במוסד אגב, מחלקת ההיסטוריה מעולם לא חקרה או כתבה על מבצע אייכמא. זה המבצע היחידי... מחלקת ההיסטוריה של המוסד? כן, זה המבצע היחידי שלא כתבו עליו דבר. מה אתה אומר? ובעצם אני מצאתי את עצמי אה, אה, מגיע לשדה ומתחיל לחרוש אותו לבד, ומוצא אה, כל מיני דברים. אני את אתן לך לדוגמה אנקדוטה. אה, אי, אה, מנגלה התגורר בבונוס איירס, הגיע ראש המוסד, בזמן שאייכמן היה בבית המבטחים, הוא הגיע ואמר לאברהם שלום ולרפי איתן. ישראל. ישראל, בוא נביא גם את מנגלה באותה טיסה, והם אמרו לו, אתה השתגעת? כי המשימה שלנו היא להביא נאצי אחד למשפט אחד. ואז הוא מחליט... לקחת אנשים מהשגרירות ולהיעזר בהם לכל מיני מבצעי מעקב כאלה ואחרים. אחרי מנגלה? כן. הוא לוקח את אריה אזולאי, ראש עיריית אשדוד לשעבר, דוקטור אריה אזולאי, ש... שהיה שליח תנועות הנוער. בבונוס איירס. בבונוס איירס, בשגרירות. הוא מבקש ממנו לשבת יחד עם רעייתו, לא לבוא לעבודה, לשבת מול הבית של מנגלה, לעקוב. הוא מצייד אותו בתיק עם צילום סמוי. אבל מה לעשות, אריה לא כל כך שולט בתיק, וכשמפתחים את התמונות רואים רק ידיים ורגליים. ואז שולחים עובד אחר מהשגרירות לבוס, סרבל, מתחזה לעובד דואר, דופק על הדלת. בסופו של דבר... מנגלה ברח להם בנט ווארט. מנגלה ברח, אבל שלושה אנשי מוסד נותרו בדרום אמריקה, מחוץ לארגנטינה, על מנת להביא אותו. ואני חייב לומר שהצהרתו המוקדמת מדי של בן גוריון, שאייכמן נמצא בארץ, גרמה לכך שבעצם המבצע הופסק. ומנגלן נעלם פוראבר. הוא נעלם לא פוראבר, כי עוד היו, היה עוד המשכיות, אבל בסופו של לא דבר תפסו אותו. לא תפסו אותו. כן. עכשיו, אז מה יש שם במוזיאון, בתערוכה הזאת, במוזיאון, על, על מבצע אייכמן? אז קודם לא... כל, קודם כל, מי הוא קהל ליעד? זה מוצג בארצות הברית. אתה חייב להתחיל עם מבוא, <אח> להראות טוב, את נושא, להסביר, להסביר וכו'. יש שם שבעה סרטים שהפקנו. סרטים? כן. מהמשפט? <אח> Uh, לא, סרטים שהם נגיד אינטרודקשן לשואה, יש עדויות עם ניצולי שואה שהגיעו לאמריקה והקימו משפחות, היה חשוב לנו לייצר את החיבור. אבל אנחנו הקמנו שם גם... משהו של אייכמן גם יהיה שם? מקורי חפצים, כן, שהיו על, על גופו בזמן הלכידה. המפתחות של הבית ברחוב גריבלדי. ברצינות. כן, מסרק, דברים כאלה. היה איזשהו סיפור עם השיניים שלו. הייתה שמועה במוסד שהשיניים שלו נמצאות בארכיון. <laughs> ככה בעצם התחלתי לחפש. זה עוד לפני שהוציאו אותו להורג. כן, היה איזה שמועה, הייתה שמועה כזאת, אבל בסופו של דבר זה לא... אני לא מצאתי אותה. אתה לא מצאת, לא מצאת אותה. והיום אתה מייעץ uh, לסרט על אייכמן בהוליווד. כן, ما, מה אתה מייעץ להם שם בדיוק? יש לך גם חלק בצילומים על הסרט, כן, בבימוי, כן. אני יודע. קודם כל, היצ'קוק נהג להופיע בכל הסרטים, אז אני תמיד משתדל להכניס את עצמי באיזה סצנה או שתיים. בסרטים שאני מייעץ עליהם. מה אתה אומר? אבל אה, בעיניי, זה חלק מהשליחות שלי להמשיך לספר את סיפור השואה. הסרט הזה, שהוא סרט מצוין, הוא יצא לאקרנים בספטמבר, עם אה, בן קינגסלי וליאור רז ואוסקר אייזק והמון המון שחקנים, פיטר שטראוס שמגלם... קינגסלי משחק את אייכמן? כן, בצורה מדהימה. עכשיו, הייעוץ שלי... אה, מי משחק שם, נגיד, את רפי איתן? אה, ניק רול. ניק רול. כן. עכשיו, הייעוץ שלי... אני את, אתן את לך סצנה. הסוכנים מגיעים לבית המבטחים, ולכולם יש מזוודות, הם מזה עתה הגיעו לשדה התעופה, ולכולם יש אייר פראנס על המזוודה. זה לא הגיוני. הרי אתה שולח את כולם בימים שונים, בחברות שונות. במקום עצרנו, הבאתי להם בדיוק את שמות החברות, הדפסנו, הכנו לייבלים, והמשכנו את הצילומים. אה, תיקים כולם של אייר פראנס זה היה לשאת בסרט. כן, אז היינו צריכים לשנות. אבל היו שם דברים שאני גם ראיתי בעיניי את מכחישי השואה. בן קינגסלי יושב בסצנה שמצולמת לכאורה בבודפסט, והוא מתכנן רכבות, מתכנן משלוחים. אז אני בדקתי אה, עם הסט של הסרט אה, באיזה תאריך מדובר, לקחתי חודש קדימה, mm -hmm. ובדקתי עם יד ושם מה היו המשלוחים האמיתיים. אז כשהוא יושב... של ומד... יהודים שנשלחו כן. למחנות ההשמדה. ואז כשהוא יושב ומתכנן ומותח קווים, זה בדיוק מה שיהיה. Mm -hmm. הבנתי. כן. וגם אה, באיזשהו מקום אני קראתי שאתה... אה, איזה מספר על היד? כן. דאגת שיהיה מספר אותנטי? מה זה היה? כן, המאפרת רצתה, היה שם הסצנה עם ניצול שואה, והיא פשוט רצתה לשרבץ איזשהו מספר, ואמרתי, לא, בואו נביא מספר אמיתי של אדם הונגרי, והתקשרתי לחבר שלי, והוא נתן לי את המספר, והוא חתם על חוזה של כמה עמודים ל-MGM שהוא מוכן שיעשו שימוש של ש... מי? מספר של אביו. של אבא שלו, כן. שהיה במחנה ריכוז, כן, כן. באושוויץ. כן. כן. והוא היה הונגרי. ואנחנו יודעים את הסיפור, את הקשר של... למעשה, אייכמן עומד מאחורי חיסול מרבית אה, הקהילה היהודית בהונגריה. נכון. ומה, ומה זה הדבר הזה שהבאת פה אם כן. אני רק רוצה להראות את זה, עם, עם התמונה של, של אייכמן. כן. אז קודם כל, זו, זו רפליקה, זה העתק אה, מאוד מקצועי, שנעשה על ידי אה, זייפן מומחה, אה, איש מוסד לשעבר. כן. Uh, והרפליקה הזאת מייצגת את תיק האס.אס של אייכמן. <אח> <ורעשה> <אח> המוסד, זה תיק האס.אס שלו. כן, זה הדף הראשון בתיק האס.אס. המוסד חדר למשרדו של התובע בפרנקפורט, דוקטור <אח> פריץ באואר, סילם את התיק. זה ידוע, כן. מתוך התיק מצאו את יום הנישואין של אייכמן, מצאו את ימי ההולדת של הילדים, מצאו את התמונה שלו. באמצעות מבנה האוזן, בהשוואה בין אייכמן של 1960 לאייכמן מתיק האס.אס, הבינו שזה אותו בן שזה אדם. שזה אותו אחד, לפי כן. מבנה האוזן. טוב, עכשיו אתה, אז זה סיפור אייכמן. עכשיו, התערוכה השנייה שאתה עצרת, הייתה ב-2015, והיא נקראת מבצע יונתן, כן. הפעולה לשחרור חטופי אגב, היא הייתה ב-2011 במוסד, היא הייתה את הערוכה השנייה, אבל הציבור היא יצא ב-2015. זה בעיקר על חלקו הלא ידוע של המוסד נכון. במבצע הזה. נכון מאוד. גם פה בעניין הזה של אנטבה. מה לא ידוע לנו עד היום? אני אתן לך דוגמה. הטייס, המוסד שלח סוכן יום לפני, לוחם יש לומר. טייס חיל אביב? לא, לוחם מוסד. כן. שהגיע מאירופה, שכר מטוס בניירובי, המריא וחג מעל שדה התרופה, והודיע למגדל הפיקוח שיש לו תקלה, ותוך כדי זה הוא מצלם. תמונות רבות. צילם את השדה. צילם את השדה. באנטבה. הוא לוחת ומתרועע עם האנשים בשדה, מחלק סיגריות, אוסף מידע, ממריא חזרה לניירובי. המוסד מטיס, בטיסת אל על, מטיס את הפילים הזה לארץ. הוא מפותח ביחידה המודיעינית של... ביחידה הטכנולוגית של אמ"ן, אז קראו לה 432. ושתי מעטפות נשלחות אחת לשדה התעופה, ההרקולס הרביעי, שעוד מאמרים להיות... אה, זה היה ממש לפני המובצע. יום לפני. יום לפני היו הצילומים. הוא עשה את הטיסה הזאת עם הצילומים? יום לפני. יום לפני. אפשר לראות את המטוס החטוף, אפשר לראות את הטרמינל, וראש הממשלה מקבל את התמונות האלה. רבין. רבין. מגיעים אליו למעשה מייקה רארי, ראש יחידת קיסר, האיש האגדי הזה, וראש המוסד, מראים לו את התמונות. הוא רואה שאין מכשולים, אין טילים נגד מטוסים, הוא מאשר את המבצע. בזכות התמונות בזכות האלה. בזכות התמונות האלה? ראש הממשלה מאשר את המבצע. מעטפה גדולה. זה עוד <אח> לפני שהמטוסים המריאו? המטוסים, זהו, את המטוסים תפסו בלוד, תפסו את ההרקולס האחרון, והעלו עליו את התמונות. בשער יימשך, הם הרי נחתו לתדלג ולהתאמן קצת, חילקו את התמונות בין כל המטוסים. ויש לי עדויות של לוחמי הסיירת, שפגש, אני מכיר כמעט את כולם, אמיר עופר, או אותו אחד שבעצם נכנס ראשון לטרמינל, והוא גם אומר שזה בטעות. הוא הסתכל על התמונות, והוא ידע שהוא צריך להיכנס לפתח השני. עכשיו, הם היו אמורים לרוץ כולם לאורך הקיר ולספור פתחים. אבל הוא זכר שיש גגונים, כי הוא ראה בתמונות שיש גגונים נגד גנים. אז הוא אמר, הגגון שלי זה הגגון השני, והוא פשוט רץ בעיקוף בננה כזה, עקף את כולם, ומצא את עצמו ראשון, ורואה מחבל גרמני יורה בו, יורה לכיוון שלו, הוא כמובן יורה בו חזרה ומחסל אותו, וככה בעצם מתחיל המבצע הזה. מבצע עכשיו, הבאת פה כמה דברים מזה. כן. למשל, זה הבאת כובע טמבל. טמבל לבן. כן. מה זה? אז זה, זה כובע מקורי, אחד מתוך 200 כובעים שנתפרו במיוחד, על מנת לזהות את כוחותינו. מה זאת אומרת? חיילים שהשתתפו במבצע, חיילי הסיירת, לרשו לא מדים מנומרים, כמו הצבא האוגנדי. שיהיו כמו חיילים אוגנדי. <gandi> בדיוק. <gandi> עכשיו הם גם, הם גם אה, אה, השחירו את פניהם. אז זה יכול להיות מצב של ירי דו צדדי. אז הדרך למנוע את זה זה באמצעות הכובעית. אז <gandi> לכל החיילים שהיו שם, שמו על הראש כובע אתם בלבן? עכשיו חשוב לומר, היה פה גם גומי של תחתונים של פעם, שנועד להחזיק... שהכובע לא ייפול. כן, אפשר לראות את עומר בר-לב עם כובע כזה <gandi> באחת <gandi> התמונות. <gandi> ו... בני ערובה שראיינתי אותם סיפרו לי שמלאכים פתאום קפצו מהשמיים, כי הם קפצו דרך החלונות, ועם כובעים לבנים. אז הם תיארו אותם כמלאכים. בגלל הכובעים כן. הלבנים כן. האלה. כן. כן. עכשיו פה יש שקית, כן, שקית מקורית. יוטי פרי שופס. כן, מאוגנדה. אוגנדה. כן. אז uh, השקית הזו uh, ישר מעוררת אצלנו חיוב. מה הסיפור של השקית? זה קודם כל הסיפור של עזרא וז'אנט. עזרא וז'אנט. מי אלה? עזרא וז'אלנט הם קיבוצניקים, אבל ז'אלנט הייתה מתנדבת שבאה מאמריקה באמצע שנות ה-70, תאהבה בעזרא, התחתנו. באיזה קיבוץ? אני לא זוכר. אתה לא זוכר את הקיבוץ? לצערי, אבל זה רשום לי איפשהו. בכל אופן, הם מתאהבים, מתחתנים, והם טסים לבקר את ההורים באמריקה, והם עולים על הטיסה הזו של האנטרנט. של הרפרנס מפריס. כן. ומה שקורה זה שביום השלישי נערכת סלקציה בין הישראלים והלא ישראלים, מקריאים שמות על סמך הדרכונים, ושם בעצם היא נמצאת עם הזרים, היא בעצם מוגנת. כזכור, הזרים הרי שוחררו והגיעו לפריז. לפריז, כן. והמוסד אחרי זה חגר אותם. תכף, תכף אני אגיע גם לזה. אבל נוצרה שם איזושהי דרמה, והמחבל, אחד המחבלים הערבים, כיוון את נשקו לעזרא ואמר לו, מה קורה פה? והוא אמר, זאת אשתי. ואז מעבירים אותה אחר כבוד לחדר של הישראלים. יש לציין גם החדר של היהודים. כי גם מי שהיה לו דרכון זר, והיה לו מראה שהסגיר אותו כיהודי, הוא נשלח אחר כבוד והיו שם... שמה... מה, מה הקטע עם, ש... השקית, עכשיו, של הקטע ה... עם השקית של היהוד עברי הזה? החטופים ביקשו סבונים, משחות שיניים ודברים כאלה. כשהם ו... היו שם, בשדה כן. באוגנדה. נכון, והגיעו חיילים עם השקיות האלה. חיילים אוגנדים? חיילים אוגנדים. וחילקו. עזרא היה האחרון בתור, ונשאר לו מעט דברים, אבל הוא החליט לשמור את השקית, שלימים הייתה כיכבה בקיבוץ על הבמה מדי שנה כשעשו טקס, אז היא הייתה על הבמה. השקית הזאת. כן, השקית הזאת, והוא העניק אותה לתערוכה. יפה מאוד מצידו. עכשיו הבאת פה גם קופסה עם אטעמי אוזניים. כן. מה הסיפור של אטעמי אוזניים אלה אטעמים מקוריים שחולקו לבני ערובה. כאשר העלו אותם על מטוס ההרקולס, בגלל הרעש הנוראי. בדרך אולי... חזרה לארץ. בדרך חזרה לארץ, כן. בתו של דן שומרון סיפרה לי שכשהוא נסע, כשאבא שלה נסע, הוא אמר לה, אני נוסע לחו"ל, אני אביא לך מתנה. הוא היה מפקד המבצע. הוא היה מפקד המבצע, קצין סנחנים ראשי, והוא כמובן לא... הוא לא זכר ולא הביא שום דבר, וכש... איזה מתנות הוא הביא לה מתנה, לשם. אז הוא נתן לה את האתמים. <laughs> <laughs> כן. זה הסיפור. תגיד לי, אבנר, מה הסיפור של המרצדס השחורה במבצע אנטבה? קודם כל, זאת הטעיה. כן. טוב, זה ברור. זאת הטעיה. הגיע אליי יום אחד איש סיירת בשם ישראל, שהגיע למרכז רבין לטרוחה, ואמרתי, תשמע, יש לי סיפור. אני הייתי חייל בסיירת, והמרצדס הגיע מהמוסד בצבע אפור. יוני קרא לי ואמר לי בחיוך, קח ג'יפ, קח איתך עוד בחור, ואל תחזרו בלי ארגז של ספרי שחור, כי חייבים להפוך אותה למרסד זה שחורה. הם כמובן נסעו לעיר הקרובה, פתח תקווה, ושם כמובן יום שבת בבוקר הכל סגור, חנות טמבור עם כתובת לשעת חירום, נסעו לכתובת, אישה מבוגרת פתחה ונבהלה, אמרה, בעלי נמצא בבית הכנסת, נסעו mm -hmm. לבית הכנסת. הוציאו אותו באמצע התפילה, והוא התעקש... את בעל החנות. את בעל החנות, הוציא אותו באמצע התפילה, והוא התעקש uh, לצעוד איתם לחנות, הם צעדו איתו... בשבת. בשבת. הוא נתן להם הרגש של ספרי. ספרי הוא... שחור. ספרי שחור כמובן, והסתפק בתעודת חייל. למחרת... לא רצה כסף? לא, הוא הסתפק בתעודת חייל. שבת אבל, לא לוקחים כסף. אבל, אבל אותו ישראל סיפר לי שלמחרת הוא כבר טיפל בהסדרי הלוויה של יוני, וקפץ לתת את התשלום ולקחת את ה... את הכרטיס, אה, כן. בתור ערבון הוא נתן את הכרטיס כן, חייל. כן, את הכרטיס חייל. ורק כשחזרו, כן. הוא הלך לשלם על הספרי של, ה, כן. של הצבע השחור. אבל עד היום, איפה המרצדס הזאת אני בשום אוזיאון? לא אני לא הצלחתי לאתר אותה. אני הבאתי מרצדס, אה, הבאתי מהסיירת מרצדס קצרה, העליתי אותה עם הנופים למרכז רבין. Uh, הרבה אנשים באו והצטלמו, והייתי צריך להסביר להם שזה לא... שזה או, לא או, זה. כן, אבל כשמעמדים אותה בפרון, זה נראה אותו דבר. יש חברת... אבל כבר... המ, המרצדס שהייתה שם, הם השאירו אותה שם לא, או לא, שהם הביאו אותה חזרה? הדבר <אח> היחידי שהם השאירו שם, זה היה את מרבית כבודת היד של החטופים, אבל הם השאירו גם את המשאבה של חיל האוויר. איזה משאבה? חיל האוויר הביא משאבה מיוחדת, שעלתה לו המון כסף. הכוונה הייתה שבמידה ואין פתרון אחר, אז פשוט שואבים דלק בשדה התעופה ומתדלקים את המטוסים. ממש, אבל לדלק. כן, כי המטוסי הרקולס לא יודעים לגמוע את המרחק הזה בלי לתדלק. בגלל זה בדרך, מצאו בניירובי. נכון, זה היה הסדר שם. המוסד סידר את ההסדר הזה שאפשר לתדלק, עכשיו, על הצילומי אוויר דיברנו. עכשיו תספר לי מה הסיפור של הנוסעת הזאת ששמה פטרישיה מרטל. כן, נכון? היא העבירה למוסד מידע, לסוכני המוסד והביון הבריטי. כן. מה הסיפור שלה? פטריסיה נולדה במנצ'סטר, עלתה לארץ כאחות, החלה לעבוד בבית חולים, והייתה האחות האישית שטיפלה באידי אמין כשהוא היה מגיע לטיפולים רפואיים. בארץ. בארץ. גם לקורס צמיחה הוא בא פה. כן, אבל למיטב ידיעתי הוא פחד לקפוץ. קפץ, קיבל כנפיים. הוא התעקש לקבל כנפיים ולא קפץ, אבל זה שווה לבדוק את זה. טוב, בסדר, לא הבאתך על זה. שלושה ימים לפני... אני רק יודע שהוא היה בקורס, נכון. כן, הוא היה בקורס. בתל נוף. כן. שלושה ימים לפני שהמטוס נחטף לאנטבה, היא מקבלת טלפון שאימא שלה נפטרה. במנצ'סטר. במנצ'סטר, והיא נדרשת להגיע מיידית. היא בחרה להגיע דרך פריז באותה טיסת רפרנס, והיא כמובן נמצאת בין החטופים. המטוס הרי נחטף כשהוא המריא מאתונה, בנחיתת הביניים באתונה. הוא נחטף קודם ללוב, נחתו בלוב לא, קודם. קודם כל הוא המריא מתל אביב ונחת באתונה, הוריד נוסעים והעלה נוסעים ביניהם את ארבעת המחבלים. כן. ואז הוא המריא לכיוון לוב, ואכן הוא נחת בבנגזי. כן. תוך כדי הטיסה היא פוצעת את עצמה במפסעה ואומרת שהיא עוברת הפלה. שהיא בהיריון ועוברת הפלאבה. נכון, והיא מצליחה לה, בעצם לבלבל את החטופים. אני את לה. החוטפים. את החוטפים. זה פשוט מזכיר לי חטופה שסיפרה לי שהדבר הכי מזעזע זה היה שלולית הדם במטוס. והם מורידים אותה, הם לא רוצים להסתבר. הורידו להסתב... אותה בלוב. הורידו אותה בלוב. לקחו אותה לבית חולים. המקומיים טיפלו בה, אגב, יפה מאוד. למחרת היא טסה ללונדון. ושם בעצם חיכו לה גם אנשי המוסד וגם האם ה-ECX. הראו לה אלפי תמונות, היא הייתה צריכה לראות אם היא מזהה. אבל היא סיפקה את המידע הראשון, שמדובר בגרמני, גרמניה ושני ערבים. Mm -hmm. סוגי הנשק, לבוש, הם גם מלכדו לכאורה את דלתות המטוס. כן. המידע הזה היה מידע שמאוד מאוד חיוני למבצע. עכשיו, אנחנו גם יודעים שבני החטופה הזרים, כבר הכרתי כן. את זה קודם, הרי שחררו. השאירו כן. רק את הישראלים והיהודים. נכון. אלה ששוחררו הגיעו לפריז. ואנשי המוסד יצאו מהר נכון. לתחקר אותם שם? עשרות אנשי מוסד, דוברי שפות, תחקרו את מרבית האנשים. הם באו למצוא. כולם מהארץ? מכל מיני מקומות, גם חלקם שירתו בפריז ומאירופה. הצליחו לייצר תמונת מודיעין מאוד מאוד מדויקת של המבנה, של החדרים. ממה שסיפרו אלה כן. ששוחררו. פרטי לבוש. צריך לזכור שכשהסיירת נכנסת... 105 חטופים ישנים על הרצפה, וביניהם מסתובבים חטופים וכולם לובשים בגדים אזרחיים. הלוחמים קיבלו מידע ברמה של לבוש, ברמה של מראה. כאלה חוטפים. כן. במראה, במר... קירות, חדרים, איפה הם נוהגים לישון, איפה מידע חדה משהו. מידע מאוד חיוני. כן. להזכירך, שנתיים לפני היה את הטבח במעלות. וזה היה סוג של טראומה לסיירת. ושם בעצם היה חסר את, את אותו מידע. Uh -huh. וכאן המידע הזה אפשר תוך קצת יותר מחצי דקה לסיים את הפעולה. תשמע, אבנר, לא הרגשנו, אבל עבר לנו הזמן. אז מה שנשאר באמת זה להודות לך, מרתק הסיפורים. ולבוא לה... לפרמיירה, אני אזמין אותך. כן, תזמין אותנו לספטמבר. ש... תהיה פרמיירה בארץ, אני לא נוסע להוליווד בשביל זה. ואם אני אזמין אותך, לא... אני לא, לא, אני רוצה להיות פרמיירה <laughs> בארץ. כן. אז תודה שבאת לארבעני היו ימים. תודה גם לכם שהייתם איתנו, עוד תוכנית של היו ימים. גם בשבוע הבא, שלום רב לכם. תודה רבה.